אבולוציה. אבל האמת, הסיבה שאני כאן, כי מיכל שרופה על שבאבניקים. לא רק שהיא שרופה על שבאבניקים, אני יכול להעיד שבשיא הקמפיין שלי לנשיאות, מיכל ומאמי, אני צריך אותך. לא, אני רואה את הסדרה שבאבניקים. וכל הילדים רואים את שבאבניקים. אז הבנתי שזאת סדרה רצינית. ואני מברך את אלירן מלכה, כי הסרט שהוא עשה על הקמת תנועת ש"ס היה סרט מופת.